לעשות רצונך אלוהי חפצתי תורתך בתוך מעי השיעור הזה מיועד לאלה שאינם טבעונים וגם לטבעונים אם אתם רוצים למצוא חן כן בעיני השם יתברך לקבל את רחמיו הגדולים עליכם ועל משפחתכם לקבל שכר גדול מהשמיים כאן בעולם הזה תקשיבו עד הסוף יש לי סוד גדול לומר לכם חכמינו זיכרונם לברכה הקפידו על צער בעלי חיים כבבת עיניהם צער בעלי חיים היא מצווה מהתורה ומקבלים עליה עונש או שכר כאן, בעולם הזה. כשם שאדם מתנהג עם בעלי החיים, כך נוהגים איתו בחזרה, מידה כנגד מידה. בכל מפעלי התעשייה מן החי מתעללים בבעלי החיים במשך כל שנות חייהם. זה לא יעלה על הדעת. בכל יום במפעלי תעשיית הביצים בישראל לא שוחטים את האפרוחים אלא גורסים אותם חיים במטחנות עם שיני ברזל שופכים את דמם עשרות אלפים כל יום ובכל יום לנקבות קוטמים את המקור המקור זה לא ציפורן, זה השפתיים של התרנגולת ועושים זאת ללא הרדמה כולאים אותם בכלובי מתכת שרים הם לא יכולים לפרוס את הכנפיים שלהם הם מעולם לא נגעו עם המקור באדמה ולא עמדו על האדמה אלא על רשת ברזל של הכלובים שמעוותת את הרגליים שלהם. הם עוברים גיהינום יום היוולדם עד יומם האחרון. תרנגולות בטבע חיות 15 שנים? הם קיצרו להם את חייהם כבר בגיל שנתיים, שהן לא מספקות את כמות הביצים שמשתלמת למוכר, הן מוצאות להורג במכות חשמל. אתם מבינים מה הולך פה? תכף אני אקיים את מה שאמרתי ויגיע הסוד. במפעלי תעשיית החלב חוטפים את העגל מהאימא שלו מיד לאחר הלידה האימהות לא מפסיקות לבכות, הבכי שלהם עולה לשמיים זה כואב להם בדיוק כמו שיחטפו לאימא את התינוק שלה כתב הרמב״ם אין הבדל בין צער האדם וצער שאר בעלי החיים למה אין הבדל בצער? מפני שאהבת האם לילדה וגעגועיה אליו אינם נמשכים אחר השכל אלא אחר פעולת הכוח המדמה שנמצא ברוב בעלי החיים כמו שהוא נמצא באדם. כדי להגדיל את כמות החלב, ממלאים אותם בהורמונים עד שהפרה לא יכולה ללכת. כולאים אותם בתנאי מחיה קשים במשך חמש שנים מרגע לידתם ועד שחיטתם. ובמפעלי תעשיית הבשר והעוף, מכים אותם, מחשמלים אותם, ושוחטים אותם אחד בפני השני. כל בעל חי רואה את שחיטת חברו. זה דבר שנאסר בהלכה היהודית. מאחר והם מבינים בדיוק מה עומד לקרות להם, כתבו הפוסקים שזה איסור גמור ואין צער בעלי חיים גדול מזה. זה מה שקורה בכל מפעלי הפרות, התרנגולות, הביצים והחלב. הם דואגים לכיסם הפרטי ומחטיאים אותנו, ונותנים להם על זה כשרות. אנחנו פועלים כדי למנוע ולצמצם את האכזריות הבלתי נתפסת הזאת. על ידי הפקה של סרטוני הסברה והפצתם ברשתות, בפייסבוק, ביוטיוב ועוד דרכים נוספות של הסברה כדי למנוע את ההתעללות בבעלי החיים. עכשיו אני אגלה לכם את הסוד. אנחנו אומרים בתפילה, עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך הוא ומשביע לכל חי רצון ופותחים את הידיים לקבל שפר משמיים. כותב הרב יצחק קרוס עוד גדול שבעלי החיים הם בעלי רצון כי יש בעלי בחירה והם בני אדם ויש בעלי רצון והם בעלי החיים ובעלי החיים מושגחים בהשגחת השם וזה הסוד של צער בעלי חיים מהתורה כי הם מושגחים בהשגחת השם כותב הרב כאשר בני אדם רשעים אין הגשמים באים עבור בני אדם אלא עבור הבהמות ולכן נאמר אדם ובהמה תושיע השם אדם בעבור הבהמה תושיע השם, בשביל הבהמה, מאחר והם לא חטאו. ומתוך רחמי השם עליהם מרוויח האדם. על שימו לב מה הוא אומר, זאת לשונו. וזה סוד של צער בעלי חיים מהתורה. לכן אמרו חז"ל, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מהשמיים, וכל שאינו מרחם, אין מרחמים עליו. הגמרא מספרת על רבי יהודה הנשיא. שסבל שלוש עשרה שנים של ייסורים קשים מאוד ולא עזרו לו לא לימוד תורה, לא תפילה, לא ימי כיפור אלא מיד באותו רגע שריחם על בעל חי אמרו מהשמיים, הואיל ומרחם, נרחם עליו ופסקו ממנו היסורים אתם יודעים על איזה בעל חי הוא ריחם? על חולדה ואיפה היא הייתה? אצלו בבית חולדה, בעל חי שמאוס בפני אדם, הזמן אומר על עגל, על כבש, על אפרוח קטן. קל וחומר בן בנו של קל וחומר. התורה מלאה וקדושה בסיפורים כאלו. מי מאיתנו לא רוצה ומבקש את רחמי השם? תעזרו לעצמכם בכך שתגלו רחמים על בעלי החיים. אם תעזרו להם, השם יעזור לכם. וזה כל הסוד. אני פועל בהתנדבות מלאה יום יום כל היום. כל ההרצאות שאני מקיים בכל רחבי הארץ הן בחינם. מעולם לא גביתי כסף על הרצאה. עשרות אלפי ספרים שחילקנו גם הם בחינם. שמתי לעצמי את נושא זה למטרה ואת רוב חיי אני מקדיש למלחמה הקשה הזו. אבל אנחנו לא יכולים לבדנו להילחם במפעלי הענק האלו. אל תשכחו שאנו מתמודדים עם תעשייה שמגלגלת מיליארדים ומממנת פרסום בסכומי עתק על מנת להסתיר את הגיהנום הזה, לכן קשה לנו להתמודד איתם כלכלית. אני פונה אליכם שתרחמו על האומללים האלו, המסכנים האלו, התמימים שנפלו בידם של מפעלי האימה. אמרו חז"ל, שעל גמילות חסדים מקבלים פירות בעולם הזה, וגמילות חסדים היא עם כל בריאותיו של השם, זאת לשון הרמח"ל. העושה חסד יקבל חסד. הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. מי שמרחם ועושה חסד עם הבריות, שזה גם בעלי החיים, אז ירחמו, תראו את לשון הרמח"ל, אז ירחמו וימחלו לו בחסד על עוונותיו. ובכלל העניין הזה שלא לצייר שום בריאה, שנאמר יודע צדיק נפש בהמתו. זאת אומרת שהאדם מרגיש את הנפש של הבהמה שלו. תראו מה זה. אברהם אבינו שואל את מלכי צדק, כיצד יצאת מן הטיבה? מתיבת נוח בתקופת המבול. אמר לו בצדקה שהיינו עושים שם, בזכות הצדקה שהיינו עושים, ניצלנו. אמר לו, וכי צדקה היה לכם לעשות בתיבה? וכי עניים היו שם? הלא לא היו שם אל ענוח ובניו, למי הייתם עושים צדקה? אמר לו, לבהמה, לחיה ולעוף. לא היינו ישנים, אלא נותנים היינו לפני זה ולפני זה כל הלילה. לכן, אם יתרום אדם לרווחת אותם בעלי החיים, שעוברים גיהנום מיום לידתם ועד הריגתם אז השכר שלו הוא לאין שיעור ויפתחו שערי רחמים בשבילו ומאת השם יהיה שכרו ויראה זאת מיד תעזרו לנו למנוע מהם סבל שלא עולה על הדעת הם כל כך חלשים הם לא יכולים לדבר, להתלונן או למחות זה מה שמגיע להם בגלל שהם לא יודעים לדבר? בעזרת תרומה צנועה של שקלים בודדים בחודש תוכלו להיות הפה שלהם התרומה עצמה תהיה המחאה שלהם ותגן עליהם. חברים, תרשו לי לומר לכם, אם לא תראו שכר בתרומתכם, אז תפסיקו את התרומה מיד. ומי שלא יכול לתרום כספית, שיעזור לנו בהפצה של חומרים ובעוד דרכים אחרות, ויהיה גם שותף מלא. בסוף השיעור הזה, היצר הרע יאמר לכם, אל תעזור עכשיו, נראה מה יהיה אחר כך, או מה התרומה שלי כבר תעזור. הוא יגיד לכם כדי לעוור אתכם, למנוע ממכם לזכות לאור יקרות כי ברגע אחד של חסד שאדם ירחם על בעלי חיים המעונים, נפתחים לו שערי רחמים. אז אל תקשיבו לו. כי חובה עלינו לעזור לבעלי החיים. תקשיבו מה כותב הרשע רירש. תורת השם דאגה בעד כל אלה, בעד בעלי החיים לא לבד למנוע עצמך מלסבב כאב וצער לבעלי החיים. לא רק שאתה לא תצער אותו, זה פשיטא. כי גם אם תראה איזה בעל חי כואב ומצטער, גם בבלי אשמתך ובבלי כל סיבה מצדך למכאוביו, הנך מחויב להחיש לו עזר וישע בכל יכולתך להקל את מכאוביו וצערו. הגמרא אומרת מידת הרחמנות הוא סימן לזרע אברהם אבינו, זרע ישראל. כמו שכתוב, ונתן לך רחמים ורחמך, שנתן לך את האפשרות לרחם, ואז מרחם עליך. אומר האור החיים הקדוש, כל זמן שאדם הוא בגדר טבע אכזרי, כמו כן התנהג השם עמו. שאין השם מרחם, אלא לרחמן. אנו צריכים לזכור שמפעלים אלו חורצים את דינם למאסר עולם ועינויי תופת, מיום לידתם ועד הריגתם. הם לא רואים בהם בעלי חיים עם לב ורגשות. של כאב, פחד, חום ואהבה הם כבר מזמן רואים בהם מוצרי מדף דוממים כאילו מדובר בפלסטיק והסיבה היא אחת לשלשל לכיסם עוד כסף במקום להתייחס אליהם בחמלה כמו אבותינו הקדושים שהיו מתייחסים לבעלי החיים עם רגשות כמו משה רבנו המדרש מספר על הגדי שרץ למעיין לשתות מים ומשה רבנו אמר לו בטח אתה עייף ובדרך חזרה הרים אותו על כתפו כמו דוד המלך שהיה רועה צאן, ובא אריה ודו וחטפו שמי מהעדר, ודוד נלחם בהם, והציל את השה ומסר את נפשו על שמירת הצאן. התורה שלנו דואגת ומרחמת ואוסרת לצייר את בעלי החיים, וקבעה חוקים ברורים לכך, והם אלו שמפירים את החוקים לחלוטין ומחטיאים אותנו. השם יתברך לא ברא את בעלי החיים על מנת שיתחזרו אליהם בשביל בצע כסף. אנו אומרים בתפילה, נשמעת כל חי תברך את שמך, השם אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר, ותרומם זכרך מלכנו תמיד. דוד המלך כתב את פרק שירה, ובו הוא מתאר את שירתם של בעלי החיים להשם, החיה וכל בהמה, רמס וציפור כנף. מי מאיתנו לא מדבר על צדק ודורש על צדק, אבל רגע לפני שאנו מבקשים צדק, עלינו תחילה לעשות צדק. כמה פעמים דוד המלך מדבר בתהילים על צדק? נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק למען שמו. בתחילת השיעור פתחתי בתהילים בישרתי צדק בקהל רב הנה שפתיי, לא אכלה, אני לא אסגור אותם השם, מתי ידעת? הולך תמים הוא פועל צדק ודובר אמת בלבבו אתם יודעים מה זה פועל צדק? כותב המלבים לא לבד שנוהג על פי החוקים האלה עם בני האדם, כי גם אם באמתו נוהג בחוקים האלה. שגם זה מחוקי החוכמה והצדק, כמו שכתוב, ונתתי עשב בשדיך לי ומתך, ואחר כך ואכלת וסברת, כי צער בעלי חיים דאורייתא. וזה ילמד מחוקי הצדיק העליון, האל יתברך. אבל הרשע שאינו מתנהג כפי חוקי הצדק ונוהג הפך מהם, גם אם נראה ממנו מידת הרחמים, הוא מצד האכזריות הנסתר בו. למשל, שירחם על בהמתו ואוסיף במאכלה כדי שיכביד עליה עבודה ביתר שאת, כמו שאומרים לי, הנה נותנים להם לאכול. כי הרחמים שלו שורשם הנאת עצמו מפני הצורך שיש לו בדבר ההוא. יודע צדיק נפש בהמתו, כותב רש"י, מה בהמתו צריכה? כותב מצודת דוד, הצדיק נותן לב לדעת רצון בהמתו למלא תאוותה, כי קנוי אצלו מידת הרחמנות. שימו לב מה כתוב בילקוד שמעוני, איזה מעלה יש לצדיקים, תראו במה הוא מתבטא. אשריהן הצדיקים שחביבה עליהן בהמתן כגופן, שהבהמה שלהם חשובה להם כמו הגוף שלהם. וכן מצינו ביעקב שאמר ליוסף, לך נא ראה של את שלום אחיך ואת שלום הצון, לקיים מה שנאמר, יודע צדיק נפש בהמתו. חברים, זה חשבון פשוט. הרי איך נבקש את רחמי השם? השם יגיד לנו, ואתה מרחם? איך נבקש פרנסה טובה, שמחה, זוגיות אמיתית, חיים טובים, אם לא נרחם תחילה אנו על בעלי החיים, הם גם ילדיו. כי בדרך שאדם מודד, בה מודדים לו. ובדרך שאדם הולך, בה, בא באותה הדרך מוליכים אותו. על ידי תרומה קטנה לבעלי החיים? שבזכותה אנו מונעים מהם את הסבל הזה, גיליתם את רחמכם. ואז, כמו מראה באור חוזר, מידה כנגד מידה ירחם השם עלינו בחזרה. במה הוא ירחם עלינו? בדיוק במה שחסר לנו. החשבון פשוט מאוד. תשתפו את השיעור הזה ותתמכו בעמותת לכתחילה. תעשו תרומה חודשית קטנה וקבועה, כך תהיו שותפים מלאים במה שאנו עושים. ותזכו לחיים טובים ויפים, אמן. השם יברך אתכם.